אני פיזיותרפיסטית משנת 2005, כבר 15 שנה, ואני מתמחה, בעצם את התואר השני שלי עשיתי עם התמחות במניעת נפילות ושיווי משקל. אז כמו שריטה אמרה, התוכנית שלנו מותאמת לאנשים עם בעיות שיווי משקל, אבל יש גם הרבה חבר'ה שכרגע אין להם בעיות שיווי משקל ובריאים, ופנו אלינו ואמרו, סליחה, מה אני צריך להיות חולה בשביל לרקוד איתכם? אז אמרנו לו, בטח שלא, בוא תרקוד איתנו כבר מעכשיו, ונמשיך לשמור על השיווי משקל ביחד. ואני באמת רואה שבריקוד יש עושר אדיר של תנועות, של דרכים לתרגל ולשפר, שהיה חסר לי קצת בפיזיותרפיה, והשילוב הוא מצוין. אנחנו היום נתרכז בהליכה, בתבנית הליכה, גם התרגילים שאני אראה לכם וגם הריקוד, ריקוד טנגו מחכה לנו היום, אז תכינו מצב רוח לטנגו. הכל ידבר על שיפור הליכה, ואני רוצה כמה דברים קטנים שתכירו לגבי הליכה, ככה שאנחנו נדבר באותה שפה ותבינו. שימו לב על המסך, אני רואה שאתם כבר מוכנים ואתם רוצים לזוז ולרקוד, אז זה לא ייקח הרבה זמן, אבל אתם תבינו בדיוק למה ומה אנחנו עושות. אז אני רוצה לספר לכם על שלבי הצעד. פה אנחנו רואים 3 שלבים, אנחנו ככה מחלקים את ההליכה שלנו. השלב הראשון, הדבר הראשון שנוחת על הקרקע זה העקב. הנחת העקב מאוד מאוד חשובה, והיא בעצם מגדירה את אורך הצעד שלנו. אחרי הנחת עקב אנחנו מעבירים משקל ודורכים דריכה מלאה על הרגל, נשיאת משקל מלאה. באותו זמן הרגל השנייה היא באוויר, היא עוברת קדימה. אז כאן יש לנו גם שלב של נשיאת משקל מלאה ועמידה על רגל אחת, שהיא גם חלק חשוב מהשיווי משקל, ולקראת הסוף של הצעד המשקל עובר קדימה לכיוון הכריות, ומכאן הרגל תתנתק ותעשה את הצעד הבא. בואו נסתכל קצת בזכוכית מגדלת מה קורה מבחינת פעילות שרירית. אז בשלב הראשון של הנחת עקב, השרירים הקדמיים של השוק הם בעצם מחזיקים את כף הרגל ומונעים צניחה של כף הרגל, וזה גם מאוד חשוב כדי שנוכל להושיט עקב ולהחזיק אצבעות באוויר, שהשרירים האלה יפעלו כמו שצריך. בשלב של נשיאת משקל כבר העבודה עוברת לשרירי השוק האחוריים התאומים, ויש שם עוד כמה שרירים שמייצבים אותנו וגורמים לנו להעברת משקל הדרגתית קדימה, וכאן הם נפתחים כמו קפיץ, כן? שאחר כך יעזור לנו לנתק את הרגל מהקרקע ולהעביר אותה קדימה. ובואו תראו איך המשקל בעצם עובר, שאנחנו עושים את הדריכה. קודם כל דורכים על העקב, כל המשקל על העקב, אחר כך דריכה על כל כף הרגל, ולאט לאט זה זז לכיוון הכריות, ובסוף אנחנו עושים את הניתוק עם האצבעות. אז מה שאנחנו נעשה היום בשיעור, אנחנו נעבוד על השרירים של השוק, גם על השרירים הקדמיים וגם על האחוריים, גם על התנועה עצמה של ההליכה, נתחמם עם זה, נתחזק, ואחר כך גם נרקוד. אז חברים, החלק התיאורטי שלנו נגמר, בואו נתמקם ליד הכיסאות, בסדר? חשוב גם נעליים, שיהיו לכם נעליים נוחות. יופי. ואנחנו נעשה סדרת תרגילים עם המוזיקה של טבאטה. טבאטה בעצם זה מוזיקה שמכתיבה לנו 20 שניות עבודה, 10 שניות מנוחה, ואנחנו נעשה 8 סיבובים של תרגילים לשיפור הכוח של הקרסול, גם שרירים קדמיים וגם אחוריים. יש לכם כיסא לידכם או משהו להישען, תשתדלו כמה שפחות להישען רק בשביל למנוע נפילה, זה רק לבטיחות. אם אתם יכולים לא להחזיק, עדיף לא להחזיק, או יד מעל הכיסא, ואם צריך אני מניחה.
אוקיי, מה מוכנים? שחשוב להדגיש כאן, כשאתם עובדים עם הכיסא בבית, והמטרה של הכיסא זה לשמור עליכם, בבקשה אל תשתמשו על כיסאות פלסטיק ולא על כיסאות על גלגלים. זה מאוד מאוד חשוב להגיד, כי הכיסאות האלה לא באמת ישמרו עליכם. נכון מאוד. אותנו לתרגיל. הדבר הראשון שאנחנו נתחיל לעשות זה לעלות על האצבעות, אנחנו נעשה את זה לאט. לעלות ולרד. נסו לעלות גבוה על הכריות. מצוין, יש לנו עכשיו 10 שניות לנוח. בסיבוב הבא, מי שיכול עושה את זה יותר מהר ביחד איתי. 3, 2, 1, go! לעלות מהר. הכי מהר שאתם יכולים, בסך הכל 20 שניות עבודה, תשקיעו. מצוין, לשחרר קצת רגליים. נהדר. בסיבוב הבא אנחנו נעלה על האצבעות וננסה ללכת על האצבעות במקום. אנחנו נשארים עם העקבים באוויר. ורק מנתקים את האצבעות. מעביר המשקל. מצוין. בסיבוב אחרון אנחנו נעמוד כל הזמן על האצבעות ונשמור על שיווי משקל עוד 20 שניות. ולהישאר למעלה ולנסות לנתק את היד. אם מדי פעם אתם צריכים להניח, אין בעיה, תנסו כמה שיותר זמן באוויר. יפה מאוד. כבר להרגיש את השוקיים שלכם. נהדר. עכשיו אנחנו נמשיך לעבוד על השרירים הקדמיים. ומה שנעשה, אנחנו נרים את האצבעות ונתופף. מוכנים? אנחנו עושים את זה לאט, מרימים גבוה. ומנסים גם להוריד בשליטה ולא בבום. נהדר. סיבוב הבא אנחנו נתופף הכי מהר שאפשר, ואין לי בעיה שתחזיקו כאן. 4, 3, 2, 1, go! לתופף הכי מהר שאפשר. כפות רגליים. אם זה קשה, שתי רגליים, תעשו רגל רגל. תנסו לא להפסיק. ולהמשיך בקצב. עוד קצת. נהדר, לשחרר קצת. יופי. וסיבוב הבא אנחנו נלך על העקבים במקום. 3, 2, 1, go! נעביר משקל. אם צריך קצת להחזיק, תחזיקו. אם אפשר לא להחזיק, זה נהדר. אוקיי, יפה מאוד. סיבוב אחרון, חבר'ה, סיבוב שמיני, אנחנו ננסה לשמור על שיווי משקל בעמידה על העקב, וננסה מדי פעם לנתק ידיים ולשמור. וואו, כל הכבוד, איזה אנשים חזקים יש לנו פה בקבוצה, יולה. יש לנו קבוצת אלופים היום? כן. יפה חברים, יפה מאוד.